הסרטון הראשון שלי על החומרים ומה אני מוכרת או מה יש בשוק גם, רוצה להתחיל מצבע. צבע לריסים זה לא צבע לגבות, צבע לגבות יהיה סרטון אחר. אני אישית ברמת ריסים משתמשת בצבע כחול שחור. לקוחות לא יודעות את זה, גם חושבות שזה שחור רגיל, אבל שמתי לב בעבודה שכשאני עושה צבע שחור, הריסים אחרי הרמה יוצאים כמו אפורים כאלה, כאילו השחור לא עמוק. בגלל זה אני משתמשת בכחול שחור. אז כחול שחור שאני הכי הרבה השתמשתי זה ריפקטציל, מספר 2 או 2.1, זה גם שחור כחול, כחול שחור. ומה צריך לדעת שבחיים לא יצאו לי ריסים בצבע תכלת או כחולים לגמרי. כאילו זה ממש שחור עמוק, כל העבודות שלי בדף עם צבע שחור כחול. גם לחברה הזאת יש חמצן. חמצן אפשר להשתמש 3%, עדיף פחות. ובאוקראינה, ברוסיה, באירופה בכלל אסור להשתמש ברמת ריסים ב3% חמצן, אז משתמשים בפחות. אז פחות יש חברה Hairwell, שפה רק 2%. וגם יש עוד הרבה חברות איפה יש פחות מ3%, אז עברתי איתם. ויש צבע שחור ושחור כחול לאותו חברה Hairwell. לא יודעת למה זה, רואים. היא מעולה, מחזיקה מעמד עד סוף הרמה. עד שמחזיקה הרמה, הצבע הזה מחזיק גם. אז אני גם מוכרת אותו וגם משתמשת בזה כבר. הפסקתי קצת עם ריפקטציל, למרות שזה צבע גם טוב וסבבה. אם בא מישהי עם ריסים מאוד חזקים כאלה, וגם בהירים, יש ריסים בהירים שמסתכלים ככה כלפי למטה, חזקים, ארוכים, אני מעדיפה להשתמש בריפקטציל וגם עם חמצן 3% בשביל לצבוע אותם טוב. אבל Hairwell זה חברה שיותר טוב משפיע על ריסים, וריסים לא יבשים כל כך, והיא מתאימה גם לריסים רגילים, כמו שלרוב הלקוחות. חשבתי שאני לא אסביר את זה בסרטונים, אבל כן בא לי להסביר איך משתמשים ככה. לריסים אנחנו לוקחות 1 טיפה של חמצן ועוד 1 טיפה של צבע. זה לפי העין, ומתערבבים את זה טוב. ואז אם מהמכחול הצבע לא נופלת, זה אומר שזה סבבה. אם זה כמו חתיכות כאלה בתוך הצבע, זה אומר שאו שחסר חמצן, או שצריך להתערבב יותר טוב. אבל אם אתם שמות פלוס מינוס 1 נקודה חמצן ו1 נקודה צבע, בדרך כלל יוצא מיד בסדר. אחרי שלב שני אנחנו צובעות את הריסים בריסים, או אפשר גם בבית לצבוע ריסים בלי הרמה, בלי שום דבר, שזה גם אחלה דבר. למישהי שבהירה אז עוד יותר. אז איך אני עושה? אני מערבבת, מכינה את הצבע, אחר כך אני לוקחת מברשת כזאתי, או משהו דומה, ומתחילה לשים מהקצוות קצת צבע, ואז באמצע קצת. בטח שאתם לא תצבעו טוב את השורש בשיטה הזה, אבל אם אתם רוצות לצבוע שורש, אז אפשר לשים פה חצי פט קוסמטי, לגזור אותו, ממש לגזור אותו, לשים על או פט רטוב כזה, או לשים על איזה שמן וקרם מתחת לעין, ואז לסגור את העין ולבקש מישהו לשים צבע מהשורש עד הקצוות. כמה זמן להחזיק צבע? אני מחזיקה צבע 7 דקות. יש צבעים יש חברות איפה צריך פחות, יש חברות איפה צריך יותר, למשל טויה, אבל ב-Hairwell וריפקטציל אני מחזיקה 7-8 דקות. למישהי שבהירה אני מחזיקה 10 דקות, כדאי שהצבע יהיה עוד יותר בולט כזה. זהו, זה לגבי צבעים לרמת ריסים, ואפשר כן גם לצבוע בחום. ריסים בהירים יש בנות שמבקשות, אבל על צבע חום וצבע לגבות אני אסביר בסרטון אחר. ביי.